איזה כיף לחזור שוב לצלם סרטונים ליוטיוב, אוי גאד, כמה זמן הייתי בו. הדבר שאתם תראו עליי לאורך כל הסרטון זה הארנב הקטן הזה, הוא מלא במים חומים, ממש קר לי, עמכם הסליחה. כמו שבטח חדי העין מביניכם הצליחו להבחין לב היום יום שני ולא יום חמישי, בגלל שמלא זמן לא עלה תוכן בערוצים שלי, החלטתי השבוע שיעלו לערוץ שלי שני סרטונים, אז אנחנו נתחיל עכשיו בסרטון הראשון, וביום חמישי יעלה עוד סרטון, אז ככה יש למה לחכות. הסרטון של היום בגדול הולכות להיות ממש הרבה קניות, ממש ממש הרבה קניות, ממש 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 הרבה קניות. אתכם כאן ביקרה באשדוד והלכה לחנות של אורבן אאוטפיטרס. אני לא מאמינה שעד היום לא יצא לי להיות בחנות של אורבן אאוטפיטרס בישראל. אני רואה לאן זה מתקדם ואני הולכת לחפור פה הרבה, אז פשוט אנחנו הולכים להתחיל. אחד מהדברים שהכי הייתי בחיפוש אחריהם בחודשים האחרונים וממש ממש רציתי להשתדרג איתו לקראת החורף וככה למלתחת החורף שלי, הוא מכנס אור, דמוי אור כמובן, משהו שלגמרי אפשר כזה to dress up ולצאת איתו בערב, ולגמרי הוא יכול להיות יומיומי, זאת אומרת מספיק שזה יהיה מכנס כזה עם סוודר שחור, אותו צבע אבל טקסטורות שונות, אני חושבת שזה ממש מגניב, זה ממש מוסיף ללוק, ממש אפשר לעשות עם זה דברים מגניבים, וחיפשתי אחרי מכנס האור, הדמוי אור המושלם כבר מלא זמן ואני ממש שמחה שמצאתי אותו. הדבר השני שקניתי מ-H&M, האמת שהוא פריט עירונים קלאסי, פשוט מכנס שחור גבוה שיושב ממש ממש יפה על הגוף, פויית, רגיל, אפשר ללבוש אותו לערב, לאירוע, ליום יום, הוא ממש סבבה. האמת שהוא היה לבובה של הדוגמנית בכניסה לחנות והוא היה כל כך יפה, אז פשוט לקחתי אותו. וביחד איתו חשבתי שיכול ללכת ממש יפה. שריג הוא בקרם שמנת כזה עם פסים כחול כהה. האמת שהוא סופר בייסיק וסופר רגיל, אבל קצת חסרים לי פריטי בייסיק לחורף. אין לי משהו כזה במלתחה שלי, חשבתי שזה יכול להוסיף קצת משהו פן למלתחה. נעבור לחנות הבאה. המותג הבא שלח אליי חבילה, לא קניתי את זה, זו יאנה פרוביז, שאני ארוג אותה כי אמרתי לה שתפסיק להוציא לי משלוחים, לבזבז עליי כסף. בגדול יש פה שניים מהקרם דה לה קרם, כמו שבטוח שמעתם על זה כבר, אז הקרם דה לה קרם הוציאו גוונים חדשים. אני בחרתי שני גוונים, אחד מהם הוא בגוון אוריון והשני הוא בגוון ג'ימיני, והם היו נראים לי הכי אני, כאילו הכי דברים שאני הייתי הולכת איתם ביום יום, חומים, קרמים, ניודים, מושלמים. אני מתה, מתה, מתה על הפורמולה של הקרם דה לה קרם. אני חושבת שזאת אחת ההמצאות הגאוניות בעולם האיפור שיצא לי לראות בשנים האחרונות, ולא סתם זה מותג הדגל של יאנה, אומייגאד. זה ממש שימר מושלם, אוי איזה כיף. אפשר להשתמש לזה לכל כך הרבה דברים, כשימר וכצללית ואייליינר כמובן. סופר מושלם, ממש מתרגשת לקראת זה. והאמת שיש מוצר אחר של יאנה שאני ממש ממש רוצה לנסות, והאמת שנראה לי שאני הולכת לעשות שם הזמנה היום, כי גם חסרים לי ריסים. נראה לי שאני הולכת להזמין ריסים, ואני הולכת להזמין גם את המוצר הזה שאני לא זוכרת איך קוראים לו, אבל יאנה הוציאה מוצר כזה שעוזר לשים מסקרה בלי להתלכלך בכל האפפיים. נראה לי שאני הולכת להזמין גם אותו, וכן למי ששואל את עצמו, אז ברור שאני מזמינה מאתר של יאנה, כי דווקא בגלל שאני חברה שלה, אני רוצה שהיא תרוויח מהמותג שלה ולא רק תחלק לי מוצרים בחינם. הקנייה שלשמה התכנסנו בסרטון הזה היא Urban Outfitters אהוביי. תכננתי לעשות סרטון שלם של קניות מאורבן אאוטפיטרס וכל הדברים המגניבים והיפים שיש שם, ונסעתי במיוחד לאשדוד, נסענו אני ואמירים ותמר במיוחד לאשדוד בשביל להיות באורבן אאוטפיטרס ולעשות שם קנייה מטורפת לכל הבית, והאמת, Urban Outfitters ישראל מאוד מאכזבים. הקניינות לא משהו בעיניי, כאילו ממש באמת סופר מאכזב. הייתי רוצה לראות דברים אחרים שיש באתר של Urban Outfitters בחול ולא קיימים ב-Urban Outfitters ישראל, מה שכן מבחינת מחירים די באותה סקאלה כמו של המחירים בחול, זאת אומרת יש דברים שהם ממש אותו מחיר, יש דברים שהם טיפה יותר יקרים, יש דברים שהם טיפה יותר זולים, טווח מחירים הוא כמו של Urban Outfitters בחול, היא לא חנות זולה אבל זה לא שבארץ הם יקרים יותר ממה שהם בחול. די התאכזבנו מהחנות, אבל כן מצאתי שם כמה יציאות. הדבר הראשון זאת הכרית המושלמת הזאת, אני יודעת שמלא אנשים לא יתחברו אליה ולא יאהבו אותה, אבל האמת שיש משהו מאוד מאוד דומה ב-H&M Home, והוא לא היה במלאי כשרציתי לקנות את זה, וזה ממש בייס אותי, ואז הלכתי לאורבן אאוטפיטרס וראיתי את הכרית הזאת, ממש נדלקתי עליה, וגם אמיר ממש נדלק עליה, ואמיר בדרך כלל לא מרשה לי לקנות כריות חדשות, כי הבית שלנו יש לו יותר מדי כריות בבית הזה, אבל כן, הכרית הזאת מגניבה, ואני חושבת שיש לו וייב כיפי ומגניב, גם לחורף, היא גם נותנת חיוך, אז אני הולכת לשים אותה כרגע על הספה בבית שלנו. אני מתה
עליה. גם הדברים מאורבן אאוטפיטרס הם יותר דברים לגינה ולבית שלנו. סך הכל באורבן אאוטפיטרס, למי שתוהה לעצמו, הוצאתי 366 שקלים. אחד מהדברים שיש פה הוא הדבר המגניב הזה שממש ממש ממש התלהבתי ממנו, ואני די חושבת שהוא הולך להיות פה בפינה שמאחוריי. ציץ כזה לצמח, אבל שיש לו חוט ואפשר לתלות אותו מאיפשהו, ואז הוא כזה נתלה, הוא יכול להיות איפשהו בבית או באחת מהמרפסות שלנו. קניתי שניים כאלה, כאילו אחד כזה ואחד בצורה אחרת, ואחד מהם אני מייעדת לפינה הזאת שמאחוריי, והשני אני מייעדת לחדר השינה שלנו. נראה מה ילך לאן. גם סידרנו את הבית בצורה אחרת, ויש מלא דברים חדשים בבית שלנו, ובכללי הולכים לעלות די הרבה סרטונים של עיצוב פנים ושינוי כל הבית שלנו. אנחנו מתכננים מלא מלא דברים ממש מרגשים וממש מגניבים פה. מי שבעניין לעצב את הבית שלו, תדעו שיש דברים בדרך. הדבר הבא שקניתי מאורבן אאוטפיטר זה מין דבר כזה, ממלאים בו מים והוא כזה עושה שפריץ של מים כזה רחב כזה, ואז אפשר לנקות איתו עלים של צמחים, או להשקות את הציצים שהם יותר קטנים, או כזה קקטוסים וכאלה שלא באמת צריכים הרבה מים, אבל צריכים כזה זניף מדי פעם. האמת שאף פעם לא מצאתי את השימוש או את הייעוד לדבר הזה, עד שראיתי סרטון יוטיוב של מישהי אחרת שהמליצה על זה והראתה שככה היא משקה את הסוקולנטים שלה, אז אמרתי, אוקיי, נקנה את הדבר הזה, הוא עלה 70 שקל, שזה ממש יקר. הדבר האחרון מאורבן אאוטפיטרס הוא הציץ הזה שהגיע ביחד עם המקרמה הזה. אוקיי, דמיון מודרך, אבל משהו כזה, זה אמור להיות משהו כזה, ואז בפנים הציץ קטן, ושוב, כמו שאמרתי לכם, הוא הולך להיות או בפינה הזאת או בחדר השינה שלנו. אני חושבת ששני מושלמים, אני חושבת שירוק בגובה שהוא יותר גבוה בבית מוסיף ממש טאץ' יפה, ממש בא לי להוסיף את זה כבר, לראות איך הם יראו. אני חושבת שזה הולך להיות מושלמי. הסרטון הזה היו אמורות להיות עוד שתי חבילות של רבולב. מי שלא צפה ככה בוולוגמס שלנו לא ראה שאני נבחרתי להיות שגרירה של רבולב בישראל, ככה אני הולכת לעשות להם כל מיני תמונות לאינסטגרם, וככה בחרתי כל מיני בגדים, וחבילה אחת כבר הגיעה אליי, יש עוד שתי חבילות שבדרך אליי, אמרו שהן הולכות להיות פה עד היום, ובגלל זה תכנתי לצלם את הסרטון היום, אבל חבילות לא הגיעו. בנימה קצת יותר אישית וקצת יותר רצינית, 2020 התחילה, אני מניחה שלהרבה אנשים בעולם ובארץ, ברגל, לא כל כך ברגל ימין, גם כל ההצפות והגשם המטורף שהיה פה בארץ, הסריפות שהיו באוסטרליה, היינו בפן האישי, גם עברו גם כל מיני דברים, גם אני הייתי מאוד חולה, גם אמיר היה מאוד חולה, גם תמרי, דלקת אוזניים ובלגנים, גם דברים בחיים האישיים שלנו שאני לא הולכת לפרט עליהם יותר מדי, אבל ככה היו לנו כמה שבועות די קשים, ובגלל זה ככה קצת לקח לנו זמן להתניע מחדש ולחזור ליוטיוב. אני ממש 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 שמחה לחזור לכאן ולהיות כאן היום. אני ממש תכננתי, כאילו הצבתי לעצמי מטרות מפה ועד הודעה חדשה ל-2020, מה אני הולכת לעשות, ואני הולכת לקום כל יום ב-5 בבוקר וישר לעשות ככה וככה וככה וככה, והצלחתי לעשות את זה בדיוק יומיים עד שכל הדברים. גם היו לי מעצמי ציפיות מאוד מאוד גבוהות של זהו, אני חוזרת ב-2020, אני צריכה לעשות איזה משהו מטורף, איזה קונספט אני אביא, מה אני אעשה, ו... אני חושבת שהיה לי כל כך קשה מנטלית עם עצמי לפנות זמן ללצלם איזה הפקת על חלל, עד שפשוט אמרתי לעצמי, די לירון, את פשוט רוצה ליצור תוכן, כאילו פשוט תעשי משהו שאת אוהבת. בגלל זה החלטתי לפתוח את השנה עם סרטון קניות, למרות שזה משהו שממש לא חשבתי שאני אעשה, פשוט רציתי להתניע איכשהו, אולי אם יש מישהו שזה קצת ייתן לו מוטיבציה למשהו, לזה שמרגישים תקועים, מרגישים שלא מצליחים להתניע כמו שצריך, אני לגמרי איתכם, אני לגמרי, כאילו עד לפני שנייה וחצי שהתיישבתי לצלם את הסרטון הזה הייתי שם. אז פשוט רציתי להגיד לכם, פשוט צריך להתחיל, אני יודעת את זה, אני יודעת עד כמה זה קשה, אני איתכם לגמרי, וגם לי קשה להתניע הרבה פעמים, ובעיקר השנה. אני מאחלת לכולנו שיהיה לנו שנה מהממת ועשור מהמם, ועכשיו חם לי בטירוף עם הדבר הזה שמחמם אותי יומי. אני אוהבת אתכם המון המון המון, אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם אז אל תשכחו להירשם אליי כאן בערוץ, להגיב לי למטה איזה סרטונים הייתם רוצים לראות, אם אהבתם את הסרטון הזה, אם לא אהבתם את הסרטון הזה. אני אוהבת אתכם המון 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 המון, ואנחנו ניפגש כאן ביום חמישי בסרטון הבא. ביי!